אם יש שינוי שהיית רוצה לראות בעולם הזה, הדרך הכי טובה לקיים אותו זה להיות השינוי בעצמך. אנחנו תמיד חשנו את התחושה של, כמו שאנחנו חיים על אי בודד, שהוא ממש מנותק מהמציאות. אני החלטתי לא לחכות לאחרים ולעשות שינוי בעצמי. לכולם זה נראה זוי, לי זה לא נראה זוי. למה שאני לא אחפש מישהו בג'יסר א-זרקא לפתוח איתו גסטהאוס? אני אוהב את היישוב שלי מאוד מאוד, אני אוהב ג'יסר א-זרקא. באיזשהו שלב הגעתי למסקנה שאני חייבת לחיות את החיים שלי כמו שאני רוצה שהם יהיו. ולעשות מה שנכון בשבילי. לפעמים כשאתה רוצה לייצר יחסי אמון, אתה חייב לקפוץ למים ראשון, לסמוך על האחר, להראות לו שאתה מאמין בו, כדי שהוא יאמין בך בחזרה. מלא אנרגיות שם, שאת לא יודעת מאיפה כל האנרגיות נוחתות לך. אם זה מהשמיים, זה מהים, זה מהנחל, את לא יודעת. ג'יסר א-זרקא? ג'יסר א-זרקא. Wonderful fishermen's Arab village on the seashore of Israel.